תודה רבה, ערב טוב, שוב ברכות לזוכים. אם אני צריך לענות בקצרה על השאלה שעומדת בראש היום הזה או הערב הזה, הפאנל הזה, שירות המילואים בצה"ל לאן, אני מבקש להציג עמדה די חד משמעית, וששירות המילואים בצה"ל כחלק מתהליך כללי שעובר על כלל צה"ל צועד באופן שהוא כמעט בלתי נמנע לעבר התמקצעות, לעבר הפיכתו לצבא מקצועי התנדבותי. אינני אומר שאני רוצה בכך, אבל אני בהחלט, זה התהליך שאני מאפיין. אני רוצה ברשותכם למנות חמישה כוחות עיניה שמביאים לתהליך הזה. כוח העיניה הראשון הוא הכפפה של ניהול כוח האדם של מערך המילואים וגם בתחומים אחרים בצבא לאתוס של חברת השוק. במחצית שנות ה-80 בהקשר הזה של צבא המילואים נפל דבר כאשר מערכת הביטחון והאוצר הסכימו להצמיד תג מחיר כלכלי בשירותם של אנשי מילואים, כלומר נקבע שעלות שירותם של אנשי המילואים, זאת שמשולמת באמצעות הביטוח הלאומי, תהיה חלק מתקציב הביטחון ולא תתנהל מחוץ לתקציב כפי שהתנהלה עד אותה עת. זה נתן לצבא תמריץ מאוד גדול לצמצם את צריכת ימי המילואים, ואכן הצריכה הזאת הצטמצמה מאז ועד היום בכ-75%, צמצום דרמטי. אחד ההשפעות של הדבר הזה הוא הפיכת שירות המילואים לשירות בררני, כלומר שירות חובה, אבל שירות חובה שחל רק על חלק קטן מהאוכלוסייה. על פי נתונים שונים, כ-20% בלבד מהגברים ברי הגיוס במדינת ישראל מבצעים שירות מילואים משמעותי, כפי שהוא מוגדר כשירות מילואים של 20 יום במהלך 3 שנים. אם נסתכל על אלה שעושים שירות משמעותי, עוד יותר מזה, נדבר על אחוזים מאוד בודדים. אבל זה לא רק שירות בררני, זה גם שירות התנדבותי למחצה או סמי וולונטרי. הוא כפוף במידה גוברת והולכת למיקוח שבין הפרט לבין יחידתו הצבאית ובין הצבא, גם אם עדיין הגיוס נעשה על פי חוק ועל פי חובה. אין לי עדות טובה מזו מאשר כאשר במחקרים שקצין מילואים ראשי עצמו מפרסם, מופיע שם למשל השאלה כיצד ליצור אצל האדם שהוצב ליחידת המילואים בפעם הראשונה מוטיבציה שתביא אותו להמשיך ולהגיע גם לשירות המילואים הפעיל השני אליו יזומן. אני פחות או יותר מצטט את הדברים. כלומר, הכרה בכך שיש כאן אלמנט התנדבותי, מן הסתם התהליכים האלה ילכו ויתעצמו עוד בעתיד. משמעות הדבר, הוזכר כאן המושג צבא עם, לא אכנס אליו עכשיו, הוא מושג מעורפל, בעייתי, טעון, אני גם לא תמיד יודע להגדיר אותו, אבל אין ספק שהמילואים היה מרכיב מאוד מרכזי של מה שקרוי צבא עם, לפחות ברמה הסימבולית, והוא איננו עוד כזה. החוויית המילואים מתרחקת מן החוויה של הצעיר הישראלי הממוצע, והדבר הזה רק יקל בעתיד על מקבלי ההחלטות לצמצם עוד יותר את מודל המילואים. כוח העיניה השני הוא העלות הפוליטית של מערך המילואים. מחאות של אנשי המילואים אחרי מלחמות 73, 82, 82 עד 5, 2006, הראו בצורה מאוד ברורה שמנקודת מבטם של המילואים בינם לבין החברה בישראל והדרג הפוליטי יש סוג של חוזה, ולשיטתם של אנשי המילואים החוזה הזה מופר כאשר הם נשלחים למשימות שהם לא מוכנים אליהם, לא מאומנים אליהם, או שיש להם בעיה מאוד עקרונית עם טבעה של המשימה הזאת, והתוצאה היא שבעצם המילואים בהדרגה הצטמצמה קריאתם, ודאי הם הורחקו מזירות שיש בהם רגישות פוליטית, הם נקראים לזירות כאלה, רק כאשר יש לגיטימיות מאוד גבוהה לגיוסם, כמו בעופרת יצוקה או בחומת מגן. והייתי אומר, ואפילו מצטט מחברנו דוביק, רק שהוא מציג את זה בסימן שלה, אני אציג את זה בסימן קריאה, לא בכדי, במלחמה אחר מלחמה אנחנו חוזים בתופעה שבה המילואים מגויסים מאוחר מדי, גם כשיש אפשרות לגייסה מבעוד מועד, כאמור סימן קריאה, אצלו יש סימן שאלה. כוח העיני השלישי זה מרג'ינליזציה, אין לי ביטוי עברי טוב יותר כרגע למערך המילואים. מערך המילואים, ודאי של היבשה, הוא מרג'ינלי, הוא משני ביחס לצבא הטכנולוגי של בכלל, של היבשה וצבא הטכנולוגי בכלל. לא בכדי צומצמו הכשרותם של ימי המילואים, של אנשי המילואים בתקופה שקדמה למלחמת לבנון השנייה, ולו המלחמה הזאת הייתה מתנהלת באופן שבו הוכן צבא המילואים, לא הייתה מתפרצת מחאת המילואים והמחאה על הכשרת המילואים לאחר המלחמה. ההכשרות שלאחר המלחמה בעיניי יותר משסיפקו צורך אסטרטגי ארוך טווח, סיפקו קודם כל צורך מיידי להשתיק את מערך המילואים. לא בכדי האימונים האלה צומצמו כאשר שוב הצבא התמודד עם מצוקה תקציבית. כוח העיני הרביעי הוא מה שבלשון סוציולוגית מכונה המעבר משליחות למשלח יד, קרי הגברת התפקיד של תגמולים חומריים בהנעתם, הנעה בעין של חיילים. זה קורה ככל שערך השירות יורד. ערך השירות יורד מטעמים רבים שדיבר עליהם קודם לכן
דוביק תמרי. לצד זה צריך לזכור גם את התעצמותה של חברת השוק, את הפיכתו של הגיוס לבררני, כלומר לאי שוויון בחלוקת הנטל. כל זה יוצר לחצים שהתעצמו במחצית שנות ה-90 לתגמול חומרי של המגויסים. על רקע זה שינתה מדינת ישראל את דוקטרינת הטיפול באנשי מילואים ועברה מדוקטרינה של פיצוי לדוקטרינה של תגמול. דוקטרינה של פיצוי שהיא הדוקטרינה ששלטה בכיפה משנות ה-60 עד שנות ה-90, אמרה איש המילואים מבצע שליחות אבל הוא זכאי לפיצוי עבור אובדן הסתכרותו. גם זה לפני שנות ה-60 לא היה קיים. לא פיצוי מלא מסיבות כאלה אחרות, אבל לפחות פיצוי. הדוקטרינה הזאת בהדרגה הוספה לדוקטרינה של תגמול. אומרת איש המילואים זכאי לתגמול עבור השירות המיוחד שלו, ועל רקע זה נוצרו הסדרים שונים בחוק, כמו התגמול המיוחד והתגמול הנוסף, וזה עוגן בחוק שירות המילואים של 2007. צריך להבין שתגמול גם אם של שקל, יוצר עיקרון של צבא מקצועי, כלומר שהעיסוק הצבאי הוא עיסוק שיש לתגמל עליו בכסף. יש להניח שהלחצים האלה לתגמול יתעצמו בעתיד, ככל שקודם כל אנחנו מעדים להחרפה באי שוויון בחלוקת הנטל, ויש כאן פקטור על פקטור. מצד אחד יש שוויון בחלוקת הנטל בצבא החובה, שהתיקון שעבר בכנסת לפני כמה שבועות מיסד אותו כחוק, והכיר בכך שהשירות איננו שוויוני, ועל זה הפקטור הנוסף של אי השוויון בקריאה לנטל השירות של המילואים. התוצאה היא לחצים כספיים לתגמול. זאת בפרט, אם לצטט מחקר של מחלקת מדעי ההתנהגות של הצבא, רק שליש בקרב המגויסים, מגויסי המילואים חושבים שהתגמול שניתן להם הוא תגמול מספק. הוסיפו לזה את האפליה במקומות העבודה שאנשי מילואים חווים, שהוא ביטוי מאוד ברור לכך שערכו של השירות כסוג של מה שהסוציולוגים קוראים און חברתי, שאיש הצבא מביא למקום העבודה שלו, ערכו של האון הזה נשחק באופן משמעותי, והתוצאה שנהיה עדים ללחצים גוברים והולכים לתגמול חומרי, וככל שהצבא יענה להם, והוא יענה להם, אם הוא ירצה להביא את אנשי המילואים, הוא יוכל לגייס פחות ופחות אנשי מילואים, כי לא יהיה לו כסף לגייס את כולם. כוח העיני החמישי והאחרון הוא פריפריאליזציה של מערך המילואים, כלומר התרחקות מהארדקור של המעמד הבינוני החילוני שהיה ליבתו של כוח המילואים לטובת כוחות אחרים. בין משרתי המילואים הפעילים, על פי סקרים שונים, אנחנו רואים יישובים שהם יישובים פריפריאליים או סמי פריפריאליים, כמו יוקנעם, נשר, כרמיאל, דימונה, מעלה אדומים. על פי נתונים שונים, כשליש ממשרתי המילואים הפעילים, לפחות בשנה מסוימת, היו מתנחלים. 15% נשים, כמעט פי אינסוף מה-0% שהיה בעבר. צריך להבין שיש מתאם די ברור בין הזדהות עם המשימה הצבאית, עם הצבא, לבין מעמד חברתי שאיננו מעמד דומיננטי, כלומר מעמד פריפריאלי או סמי פריפריאלי. הוסיפו לכך את העובדה שהמערך הוא מערך בררני וחצי התנדבותי, כפי שציינתי קודם לכן, מה שמראש יוצר הטעיה של מי שבכל זאת נשאר במערך הזה מזדהה איתו, ותקבלו תשובה ברורה מדוע אנחנו רואים הזדהות מאוד גדולה של אנשים ממערך המילואים, אפילו יותר מאשר בעבר, אבל היא נובעת מן התהליכים שציינתי, ולאו דווקא משם תהליכי עומק אחרים בחברה הישראלית. התוצאה היא ש, ובזה אני רוצה להתכנס לסיכום, היא שצה"ל צועד לעבר התמקצעות של מערך המילואים, כלומר החלשת התפקיד החברתי והצבאי של מערך המילואים, העלויות הכלכליות של המערך הזה, הלחצים והעלויות הפוליטיות והלחצים הכלכליים שיגברו עוד יותר, יגבירו את המוטיבציה בסופו של דבר של מקבלי ההחלטות להפוך את המערך הזה למערך מקצועי, במובן זה שאנשים ישרתו תקופות יותר ארוכות ויותר משמעותיות, אבל פחות אנשים, ומי שישרת יקבל כסף ויעשה את זה על בסיס התנדבותי, בדומה מאוד למודל שאנחנו מכירים ממקומות אחרים. עד כאן הבשורות הרעות. הבשורה הטובה בעניין הזה היא שאם נסתכל על ניסיונן של מדינות מערביות, הצורך בכוחות המילואים גובר ולא קטן, דווקא כתוצאה מצמצום צבא החובה, וצריך להבין שצה"ל הולך לתהליך של צמצום משמעותי בצבא החובה, שגם הוא יהפר בסופו דבר לצבא מקצועי כתוצאה מתהליכים אחרים שקשורים במערך המילואים, אבל גם עומדים בפני עצמם, וזה רק יגביר את ההזדקקות לרזרבואר של כוח אדם כשיר ומקצועי. הציטטה של אלכס דאגלס יום שהושמעה היום בהחלט משפיעה עד היום על מעצבי קבלת החלטות של מערך המילואים בבריטניה, אבל גם במקומות אחרים, ומן הראוי שהתובנה הזאת לקח בחשבון כאשר אנחנו דנים בעתידו של מערך המילואים. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה במסגרת הזמנים, תעל ליושע פרידמן בן שלום. טוב, ערב טוב, שלום לכולם. כבר בא לי להיות בסבב של התגובות, אבל קודם עוד נגיד ככה פחות או יותר את
תכנון. אז קודם כל אני רוצה לומר שמילואים זה באמת, אני חושב שזה פטנט אדיר. ותפיסת המילואים, שאני חושב שהשיא מאוד מאוד הוכיחה את עצמה, כפי שדובי כתב מאוד מאוד יפה בספרו, ואני חושב שהשיא של העניין הזה היה לפני 40 שנה במלחמת יום הכיפורים, כאשר אכן גייסו את המילואים לא בזמן, והופתענו והותקפנו במצב פתיחה קשה מאוד. גם בגלל גיוס המילואים למעשה הפכנו את הקערה על פיה והגענו לניצחון הצבאי המרשים ביותר שמדינת ישראל יצרה. הניצחון הזה, קודם כל באמת זה היה מותאם, כפי שתואר פה, מדינה ציונית, במידה רבה סוציאליסטית, חברתית, צעירה, עם המון המון התאמות. כאשר בעקבות הפטנט הזה של מילואים, אתה מדינה קטנה שמוקף בהרבה מאוד שכנים, אויבים, בני דודים, אמא שלי אומר שווסטרקינד, בני דודים, וכאשר אתה מצליח לגייס את המילואים אל מול אתגר ביטחוני קשה, אתה למעשה הופך להיות מדינה קטנה עם צבא פחות קטן, אתה מכפיל אותו למעשה, המילואים שלושת רבעי מסדר הכוחות של צה"ל, פי שלוש. זה הסיפור של המילואים. עוד דבר אני רוצה לומר, כאשר זה התחיל, נדמה לי שהיו לנו מלחמות כל 8-6 שנים, שזה אגב דבר שמאוד מאוד בונה צבא, ואני ממש שמח שהיום אנחנו במציאות אחרת. פעם ב-24 שנה יש, איך אומרים, משהו שאולי אפשר לקרוא לו מלחמה, ולמעשה ממלחמת יום הכיפורים אני רואה תהליך שכל מאז למעשה הכל השתנה פה. אנחנו מאוד מאוד השתננו. המדינה שדיברה ברוסית סוציאליסטית עברה לדבר באמריקאית מערבית ליברלית עם הפרטה כלכלית והפרטה ערכית וכל מה שתואר פה מעולה. כל האזור מאוד מאוד השתנה. כל התמורות בתוך העולם הערבי-אסלאמי, אני לא אתאר אותם פה, אבל הסכסוך והשנאה תפסו כיווני אלימות אחרים, כאשר שכנינו פנו לשלושה כיוונים עיקריים, אני חושב ששאול אריאלי הזכיר את זה, פעם אחת לכיוונים הסדריים, פעם שנייה לכיוונים של ניסיון להשיג נשק להשמדה המונית, אנחנו ראינו את זה בלוב, אנחנו ראינו את זה בסוריה, אנחנו ראינו את זה רואים את זה באיראן, אצל הפרסים וכן הלאה וכן הלאה. ומה שחווינו אולי באינטנסיביות רבה מאוד, את חוסר ההשלמה ואת חוסר ההסדרה של היותנו פה באזור, תת-קונבנציונלי, טרור, גרילה, וכדומה וכדומה, בלי להיכנס, יש פה ודאי אמונות שונות לגבי יסודות הסכסוך ומכאן גם לאופני הפתרונות שלו והדומה. זה פחות או יותר מה שקרה, זה כמובן מאוד מאוד השפיע על צה"ל בכלל ועל המילואים בפרט. אם אמרתי שבעבר היה דמיון רב בין מערך המילואים למערך הסדיר, גם בנושא המקצועי וגם בתפיסה התרבותית, הרי שהלך ונפתח פער גם תרבותי וגם מקצועי בין מערך המילואים למערך הסדיר. גם באשר נוצרה אסימטריה בגלל שכל כך ניצחנו, ולמעשה העימותים נושאים היום אופי אחר, נושאים היום אופי של עימותי, אנחנו בעיקר מתעמתים מול ארגונים, נחלש האיום המדינתי, נגדיר את זה ככה, אני לא אומר שהוא הוסר, אבל הוא נחלש, ואנחנו מתמודדים הרבה מאוד עם טרור וגרילה וכולי וכולי. כאשר באופן פרדוקסלי, כאשר אתה מתמודד מול איום נמוך עצימות, וחלק מהאיום הוא כמובן, הוא לא מי מנצח, מי מכופף את הידיים, מי שיותר כוח, אלא גם זה לחימה על הלגיטימציה, זה לחימה על ערכיך החברתיים, יש ויכוח קשה שהוזכר פה בתוך חברה הישראלית, ביחס לשליטתנו בערבים שאינם רוצים בשליטתנו וכן הלאה וכן הלאה. כאשר אתה פועל מול גרילה ומול ארגונים שהם אינם צבאיים, אתה למרבה הפרדוקס צריך צבא הרבה יותר מקצועי. משום שאתה עובד בצורה כירורגית, אתה עובד בתווך אזרחי, למה הדבר דומה? אני לא יודע כמה ככה פחות או יותר מול מי אני מדבר, אבל אם אנחנו רוצים, למשל יש לנו אויב בחדר הזה,
אז יש כמה אפשרויות. אפשר להוריד פצצה מהאווירון, אפשר לבוא עם בולדוזר ולהוריד את הבית, אפשר להיכנס לפה עם רימון וצרורות, סליחה על הזה, וכמובן, עכשיו יש לנו גם מחבלים בני ערובה, זה כבר סרט אחר. אנחנו צריכים לעבוד בצורה אחרת לחלוטין, אם אנחנו מחליטים שאנחנו פותרים את העסק הזה לא במסע ומתן. זאת אומרת, אנחנו נכנסים, אנחנו צריכים להיות הרבה הרבה יותר מקצועיים, אנחנו צריכים לפגוע רק מי שאנחנו רוצים, ולא לפגוע מי שאנחנו לא רוצים, ולא בתוך זה היה דימוי כך מוצלח, אבל למעשה, הדבר הזה מגביר את הפער בין מילואים, שכמו שדוביק אמר, הם מתאמנים מעט, ועל כן, ברמה המקצועית, הם מחויבים בלהיות משהו יותר בינוני ברמה המקצועית. יש להם חוזקות אחרות שאני אגע בהם אחר כך, שזאת גם המסה, גם רוח הלחימה והלחידות וכל הסיפור הזה. המילואים הם 75% מסדק צה"ל, בשלושה סוגים עיקרים שאני לא אכנס לזה, ביחידות מאוד משולבות כמו בחיל האוויר, באוגדות המילואים המתמרנות וביחידות שמהוות עיבוי לעניין הזה. אתגר משאבי. היו פה בחירות במדינת ישראל, החברה הישראלית, לעת הזאת שמה סדרי עדיפויות אחרים, הדבר גרר קיצוץ גדול בתקציב הביטחון, והביא אותנו למעשה בשנה החולפת לשים את האמברקס, לעצור אימונים בבת אחת, לעצור בייחוד את אימוני הסדיר, לשלוח את הסדירים לקווים, לתעסוקות, ולצמצם באימוני המילואים, למרות שאנחנו האימונים, בניגוד לדימוי התקשורתי, המילואים ממשיכים להתאמן, כל מה שמתמרן ברמות של מאה גדוד ודרומה, מתאמן באופן מלא ובאימונים מאוד מאוד איכותיים, אבל אין ספק שזה פגע בכלל צה"ל. עד כאן פחות או יותר ההקדמה למה שאני רוצה לומר. אני רוצה לומר את הכיוונים שאליהם אנחנו רוצים ללכת. קודם כל, המטרה של צה"ל בכלל, ובתוכו מערך המילואים, שאנחנו לא יודעים לעשות היום שום תוכנית אופרטיבית ושום תרחיש, ולזה סך הכל אנחנו מיועדים, להגן עלינו, אנחנו לא יודעים לעשות שום דבר בלי המילואים, בלי מערך המילואים. והמטרה של כל העניין זה לייצר מערך מנצח ומכריע, שירתיע ושידחה ככל האפשר את המלחמות. מקווה שנגיע בסופו של דבר ל... הסדרים לא אלימים. מה מביא את המילואימניקים? הזכיר את זה פרופסור יגיל לוי, זאת אומרת שזה נראה מאוד מאוד חזק, כי זו קבוצת משוכנעים שנמצאת. אני חושב שהדבר המרכזי, גם מה שעולה לנו מהסקרים שמביא את האנשים שעושים מילואים, זה תחושת הנחיצות, שבאמת אנחנו זקוקים לזה, להגנתנו, תחושת הנחיצות, ציונות רבה מאוד, שמגולמת, ציונות שמגולמת באמון העצום שאנחנו חשים כלפי המפקדים שלנו וכלפי החבר'ה שבאים יחד. הדבר הזה, התלכיד המשפחתי החברתי, זה מה שהדבר המרכזי שמחזיק את המערך. נכון שאנחנו הולכים לדיפרנציאליות ואנחנו הולכים להקטנת סדק המילואים, לא ביחידות המתמרנות והלוחמות בעיקר, אבל גם, ואנחנו הולכים להתאמת מערך המילואים אל אתגרי עתיד, ולכן אנחנו נגיע, אנחנו רוצים להגיע למילואים יותר קטן ויותר מאומן. חלק גדול מהתסכול הוא מתחושה שאנחנו לא מספיק מאומנים, אנחנו לא מאמנים מספיק. הדבר הזה ייצור שונות רבה בחברה הישראלית, משום שיהיו פחות אנשים שיעשו יותר מילואים ויתאמנו יותר. אנחנו רוצים לייצר יציבות בתקציב האימונים של צה"ל בכלל, כמו שאמר פה פרופסור גיל לוי, אי אפשר להפריד את המילואים ממערך הסדיר ומהתעסוקה המבצעית וכמה שההגנה על הגבולות דורשת מאיתנו, זה למעשה דבר אחד, ואנחנו רוצים להגיע לאיזושהי יציבות תקציבית, ולא כל פעם שהכלכלה הקפיטליסטית ליברלית נופלת או שמשתנים סדרי עדיפויות, בבת אחת נוצרות תנודות דרסטיות שפוגעות מאוד באמון של אנשי המילואים. והדבר הנוסף זה שילוב, צמצום הפערים מקצועיים, שילוב לכדי מערכת מבצעית אחת שמדברת בשפה אחת. למילואים יש תרומה אדירה לצה"ל, ביצירתיות, בחירות, בלהגן על עצמנו מהתמסדות יתר, מקונספטואליות יתר, מהרבה מאוד דברים שהם טבעו של ארגון צבאי. אני חושב שהדברים המרכזיים שאנחנו רוצים לעשות, כיוון שאמרתי שהדבר המרכזי זה חוזק היחידה, זה לחזק את היחידות, לחזק את המפקדים ולחזק את האימונים ולהגביר אותם, וכמובן לפעול הרבה, ואני חושב שזה אתגר גדול לחברה הישראלית, להוקיר
ולתגמל ולשאת, להעריך ולשאת על כפיים את בניה שמגינים עליה. אני אגיד עוד שתי דברים לפני התגובות. אחד, המילואים הם באמת אולי הנזר של תפיסת צבא העם. נכון שזה הולך וזה שירות התנדבותי, אבל יש לזה כוח עצום. המילואים יישארו פה הרבה אחריי ואחרי חברי הפאנל, יש להם... לא, לא, חס ושלום. אני רק אומר, כל המספידים למיניהם, יש לזה כוח עצום, כוח חיות. המילואימניקים תמיד אמרו, אנחנו נצח למרות צה"ל. אנחנו נגיע לביירות עם הסיטרואן קסרה שלנו, ויש לזה הרבה מאוד כוח, ואני חושב שהחברה הזאת היא... ולהתנדבות יש הרבה כוח, ואנשים כמהים לערכי התנדבות וערכי שליחות, יש להם גם איכות מאוד מאוד... אני חושב שזה הדבר היחידי שאולי בחברה המשוסעת שדובק תיאר פה, למעשה, זה איזשהו דבר שמאוד מאוד מחבר, מלכד ומבטא את האהבה שלנו לכל מה שנוצר פה ב-70 שנה האחרונות, אחרי 2000 שנות גלות, את הקשר שלנו, ואנשים חשים בדבר הזה, גם אם לא יודעים לבטא את זה. זה גם תורם הרבה מאוד לצהל, אני אמרתי, תורם הרבה לחברה, אני חושב שזה צבא העם והמילואים בתוכו, הוא גורם ממתן במיליטריזם ובהחלטות לצאת למלחמה. שתי דברים תורמים. אחד זה שהבנים שלנו שמה. הדבר, מה זה צבא העם? זה לא כל העם, אתם תבואו ותגידו לי כמה עושים וכמה לא עושים, זה במספרים זה סבבה. אבל בסוף יש נציגות של רוב עם ישראל בתוך הצבא הזה. לי יש בת שהייתה קצינה, ועוד בן שהוא סמך מפה, ועוד בן שממקף, ועוד חתן קצין, לא רק לי, להרבה מאוד אנשים בעניין הזה. ועל כן אנחנו בטוחים שזה הצבא הכי טוב, כי הרי הילדים שלנו הם הכי טובים, יש לנו הכי אמון. אני חושב שאין לנו בכלל ברירה אחרת. כל פטנט אחר יוריד את האיכויות של הצבא הזה, יוריד את האמון של החברה בצבא ויכניס אותנו לסכנה גדולה. אני גם באמת לא חושב שזה יקרה, והחברה שלנו בסופו של דבר היא באמת מאוד ציונית וחפצת חיים. לגבי התגמולים וכולי, אני רק אגיד מילה אחת. אני לא הכי שלם איתם, אבל התגמולים ממתנים את ההתנדבות הכלכלית שכל איש מילואים למעשה משלם כסף על כך שהוא עושה מילואים. הוא נוסע הרבה מאוד עם כל המאמצים שלנו, משלם הרבה על הדלק של הנסיעות שלו, והוא בעצם מתנדב כלכלית, ותראו איזו התנדבות מדהימה. אני לא יכול להגיד את המספרים, חבר'ה, אבל זה מאות אלפי אנשים שהם הליבה ושאר הרוח של הצבא ושל החברה הישראלית, ועל כן אני רואה בזה כוח רב. ודבר אחרון שאני רוצה לומר, ואני הלוואי שאנחנו מתקדמים פה לכיוונים של השלמה והסדריות ושלום ופיוס, לא רק הסדרה, אבל אנחנו כנראה, כל עוד אנחנו נהיה באימות, אנחנו נצטרך בנתונים שאנחנו נמצאים, צבא מילואים חזק מאוד, ואני לא בא, אני לא כופר, אני חושב שיש העצמה רבה בתיאורים הסוציולוגיים שראינו, אבל אני לא בא להבחן דברים. אני בא להתמודד על כיוון שאני חושב, ושצהל חושב שצריך לבצע אותו. ואני חושב שזה מה שאנחנו נעשה, אנחנו נראה מערך הולך ומתחזק. תודה רבה.